שלום לכולם. בסרטון הזה נדבר על חיפוש אובייקטים בשמיים. אז קיבלנו טלסקופ חדש, הרכבנו אותו בהצלחה, ביצענו קולימציה אם צריך, ניפסנו את הפיינדר. מה עושים עכשיו? קודם כל יש להצטייד במפת שמיים. כמובן שהדרך הקלה ביותר היא על ידי התקנת אפליקציה כמו סקאי ספארי או סטלריום על המכשיר הנייד. היתרונות של האפליקציות האלה שהן יכולות להשתנות בהתאם לתאריך שבו אנחנו צופים. אפשר לתכנן לראות דברים, איך הם יראו חודש מראש, וכמובן ברגע הנתון. וזה עוזר לנו מאוד כדי להבין באיזה אובייקטים ניתן לצפות ומתי. עכשיו, בגלל שטלסקופ נותן לנו view מאוד מאוד צר של השמיים, אז כדי לצפות באובייקט, כן, אנחנו צריכים לעשות את התהליך הבא. אנחנו נתחיל עם אובייקטים שאפשר לראות בעין, כוכבים מאוד בהירים לדוגמה. אז הדבר הראשון זה להביא את האובייקט למרכז הפיינדר, אם זה פיינדרסקופ, אם זה נקודה אדומה או אם זה טלרד. אחרי שעשינו את זה, אנחנו ממרכזים את האובייקט במרכזה של עינית בעלת הגדלה הנמוכה ביותר שיש לנו, כדי לקבל שדה יותר רחב. ואחרי שמרכזנו אותו שם, לפי הצורך אפשר להחליף לעינית בעלת הגדלה גבוהה יותר. בסדר? זה כבר תלוי באובייקט. לדוגמה, כוכבי לכת, נרצה לראות בהגדלה גבוהה יותר, חלק מהרפיליות הגדולות, נרצה לראות בהגדלה נמוכה עדיין. אז האובייקטים הקלים ביותר למציאה בשמיים הם הירח וכוכבי לכת. לא באמת צריך לחפש, פשוט צריך לדעת לאן להסתכל. הם מספיק בהירים, ניתן לראות אותם בעין גם מתוך העיר, ובגלל שרואים אותם בעין, כל מה שנשאר זה לכוון, כמו שאמרנו קודם, ולהתחיל לצפות. אבל מה עושים כשרוצים לצפות באובייקט שהוא חיוור מדי כדי לראות אותו בלי עזר? כאן מגיע צורך באמת לנווט לפי כוכבים שכן אפשר לראות בעין, צריך איזשהו רפרנס. וזה כמובן אנחנו נעשה באמצעות הבנת המרחק של אותו אובייקט שבו נרצה לצפות, מכוכב בהיר שאפשר לראות בעין. אנחנו נתחיל עם דוגמה קלה, עם הצביר הכדורי M13, הצביר הכדורי של הרקולס. אז לפי המפה, M13 נמצא על אחת הצלעות של המרובע שבמרכז מערכת הכוכבים הרקולס. המרובע הזה נראה היטב מקומות חשוכים, ואם נעשה זום למפה, ניתן לראות ממש את שמות הכוכבים שנמצאים משני צידי הצביר. בסדר? ניתן לראות שהצביר נמצא באמת על איזשהו קו דמיוני שמחבר את הכוכבים האלה, ששמם הוא את ההרקולס וזאת ההרקולס, ושהוא יותר קרוב לאת ההרקולס. כמה קרוב? המרחק הוא מעט יותר משתי מעלות. זה מרחק שרוב הפעמים לא באמת נכנס בתוך העינית של טלסקופ. אז השאלה באמת איך יודעים לאן לכוון. אז קודם כל קצת מידות. מרחקים בשמיים אנחנו מודדים במעלות ודקות, כאשר לכל מעלה 60 דקות. השיטה הקלה ביותר להעריך מרחקים בשמיים היא באמצעות היד. אנחנו עושים זאת על ידי הושטת היד קדימה, ואז רוחב זרת כשהיד מושטת קדימה זו מעלה אחת. כדי למדוד 5 מעלות אנחנו מרימים אצבע, אמה וקמיצה כאשר הן צמודות. 10 מעלות זה אגרוף סגור מהאגודל עד לזרת. 15 מעלות זה אגרוף סגור אבל אמה וזרת מושטות קדימה. המרחק ביניהן זה 15 מעלות. וכאשר אנחנו ממש פורסים את הזרת והאגודל לרוחב, המרחק ביניהן הוא בערך כ-20 מעלות. עכשיו, איך יודעים באמת מה המרחק בין אובייקטים? בסקאי ספארי לדוגמה, כמו שאנחנו רואים, אפשר באמת לסמן אובייקט. דרך התפריט אפשר למצוא את המדידת מרחק, לסמן אובייקט אחר, ונוכל לדעת בדיוק מה המרחק בין אובייקט לאובייקט או בין אובייקט לכוכב. אז אם הפיינדר שלכם הוא נקודה אדומה, על מנת למצוא את M13, אנחנו נצביע עם הנקודה האדומה על הכוכב את ההרקולס ונכוון את הטלסקופ בערך 2 זרתות שמאלה לכיוון הצביר. בסדר? זה שמאלה בסתיו, באביב זה יהיה ימינה, זה יהיה בצד השני של השמיים. אחרי שכיוונו 2 זרתות שמאלה, אנחנו עוברים לעינית, כמובן עוד פעם עם העינית הגדולה ביותר, ואנחנו אמורים לראות את הצביר. בסדר? יכול להיות שפספסנו קצת בגובה, טיפה שמאלה, טיפה ימינה, אבל בגדול זה התהליך לעבוד עם נקודה אדומה. עכשיו, אם הפיינדר שלכם הוא טלרד, אז החיים קצת יותר קלים.
למה הם יותר קלים? מכיוון שקוטר העיגול הגדול בטלרד הוא 4 מעלות, זאת אומרת הרדיוס הוא בדיוק המרחק בין נטע הרקולס לבין הצביר, 2 מעלות. מה שאנחנו נעשה עם הטלרד, אנחנו נכוון אותו כך שהקצה, קצה העיגול הימני ממש ייגע בכוכב את הרקולס, ומרכז הטלרד יהיה בכיוון הכללי שבו הצביר אמור להיראות, מצד שמאל, ורוב הסיכויים שבשלב זה הצביר ייראה בעינית. עכשיו, מי שמשתמש בפיינדרסקופ ללא נקודה אדומה או ללא טלרד, קודם כל בהצלחה שיהיה לכם. אבל בואו נהיה קצת יותר רציניים. אם אתם מסתדרים עם פיינדרסקופ ומצליחים לכוון ביעילות לכוכב, אז אין לכם שום בעיה לכוון את ההרקולס. עכשיו, מכיוון שפיינדרסקופס לרוב מגיעים עם שדה די רחב של 5 עד 6 מעלות, ברגע שאת ההרקולס נמצא במרכז הצלב של הפיינדרסקופ, אז ה-M13 אמור להיות ממש בצד שמאל. כמובן שהפיינדר אמור להיות 90 מעלות מתוקן, אם לא אז הוא יהיה בצד השני. וגם אם לא באמת רואים אותו, אז פשוט להזיז טיפה את הטלסקופ שמאלה וימינה, ממש בעדינות, הצביר אמור להיות שם, לא צריכה להיות בעיה בכלל. הרבה מהאובייקטים בשמיים סך הכל נמצאים במרחקים סבירים מכוכבים בהירים, ועל כן אפשר לנווט בקלות יחסית. אבל חלקם נמצאים במרחקים גדולים יותר, שהם מעל 4 מעלות, ואז יותר קשה לניווט. אם ניקח לדוגמה את M52, שנמצא במרחק של 6 מעלות מהכוכב סף או עוקף, שבקצה העליון של קסיופיה. עכשיו, הוא יחסית רחוק ואין בדרך כוכבים בהירים שאפשר לנווט לפיהם. מה עושים? אז קודם כל, כדי לעזור עם כל הניווטים האלה, תוכנות כמו סקאי ספארי מאפשרות להציג על המסך את העיגולים של הטלרד, וגם עיגול שמייצג את שדה הראייה של העינית בתוך הטלסקופ. במקרה של M52, 6 מעלות, נוכל למדוד לפי אצבע, אמה וקמיצה, ואז נוסיף עוד זרת מהכוכב סף. במקרה הזה, הכיוון שאליו אנחנו צריכים למדוד הוא באמת סוג של המשך קו דמיוני בין הכוכב שדר לבין סף. עכשיו, במקום אצבעות, ניתן למדוד באמצעות הטלרד. אנחנו הרי זוכרים, אמרנו קודם, שהטלרד סך הכל העיגול החיצוני הוא 4 מעלות, זה רוב המרחק. אז אנחנו מדברים על משהו שהוא כמו 1.5 טלרדים מהכוכב סף. אם עדיין לא מצליחים למצוא את הצביר, אז אנחנו עוברים לסטאר הופינג יותר מדויק, וזה אנחנו עושים דרך עינית. כאן אנחנו נרצה לעבוד עם העינית, עם השדה הכי גדול שיש לנו. אנחנו רואים את זה גם בסקאי ספארי, בהגדרות של הציוד. אנחנו יכולים לראות לפי איזה אחד נותן לנו את השדה הכי גבוה. ואנחנו מגדירים ששדה הראייה הזה יופיע בסקאי ספארי ביחד עם הטלרד. ואז מתחילים הכוכב הבהיר הכי קרוב. שמים אותו בקצה הנגדי מן הסתם של שדה הראייה בעינית, ומתחילים לזוז לכיוון האובייקט המבוקש, תוך ניסיון לזהות מבנה כוכבים שאנחנו רואים באפליקציה ושאנחנו רואים בעינית. כמובן שצריך לזכור שטלסקופים ניוטונים הופכים את התמונה, אז אפשר בסקאי ספארי להפוך את התמונה בדיוק כמוהם, אז יהיה לכם יותר קל לנווט בעינית. בסדר, הטלרד מראה לכם תמונה כמו שהיא באמת. עכשיו, בזמן שאנחנו מנפטים דרך העינית, תמיד תמיד רצוי להציץ דרך הטלרד כדי לראות שאנחנו הולכים למקום הנכון. כי בתוך העינית אנחנו מאבדים את הקונטקסט, מאבדים את המסביב. אז תמיד תמיד לבדוק את עצמכם דרך הטלרד, לראות שלא ברחתם בטעות לכיוון אחר או בזווית לא נכונה, ואז מן הסתם לא נמצא שום דבר. אז זה תהליך שדורש סבלנות, אבל בסופו של דבר הוא מאוד מאוד מתגמל, ואני מבטיח לכם שאחרי שעושים את זה מספיק פעמים, ואני לא מדבר על שנים, הוא הופך להרבה יותר יעיל. ובאמת, אין כמו הרגשה של לשבת ולשקיע ולחפש משהו בסטאר הופינג מאוד מאוד קשה, ופתאום למצוא אותו. זה נהדר. ובשביל זה, דרך אגב, אני אישית לא עובד עם טלסקופ אמונה כשאני הולך למדבר. אני אוהב מאוד את הצייד של האובייקטים. זהו, תודה רבה. שיהיה לכם תצפיות נעימות וכמובן שמיים נקיים.